אנחנו מיד נחזור אליך. אני עוברת אליך. אתה לקחת צעד אחד קדימה את מפעל ההנצחה ברשת. אפליקציה חדשה תקשר בין המצבה הפיזית לבין דף ההנצחה ברשת, שכולל את המידע שבעצם אסף משרד הביטחון. כן, בהחלט. אני נמצא הרבה שנים בתחום הזה של החיבור בין החינוך לבין התיירות, ובין השאר אני הדרכתי לא מעט קבוצות בהר הרצל, שהפך להיות לאתר ביקור של קבוצות רבות מארץ ומעולם, חיילים, תלמידים, תגלית, מסע, ומצאתי את עצמי, כמו גם קבוצות רבות שהובלתי, קבוצות שמנסות להתחקות אחר סיפורם של הנופלים. ישנם מעט נופלים שסיפורם הפך להיות סיפור ידוע, אבל בהר הרצל לבדו קבורים למעלה מ-3,400 חללים. אבל איך בדיוק זה עובד טכנית? אז מה שעשיתי זה, פניתי לחברה שעבדתי איתה, חברת הארכיטיק, שעוסקת במציאות רבודה. בעצם מה שעשינו, מתנדבים צילמו את כל המצבות בהר הרצל, וכאשר היום מגיע האדם להר הרצל, הוא יכול לעשות אחת משני דברים. אחד, הוא יכול לרשום את שם החלל ולנווט בעזרת המכשיר כף היד שלו אל המצבה עצמה, באמצעות לוויין. והפעולה השנייה שהוא יכול לעשות, הוא בעצם יכול לסרוק כל אחת מן המצבות שבהר, ומיד עולה על המסך סיפורו של החלל. אנחנו השקנו את האפליקציה הזאת רק ביום חמישי האחרון. היו מיידית, תוך 3-4 ימי עבודה, למעלה מ-15,000 הורדות. רק היום אנחנו יודעים שסרקו כשליש מהמצבות בהר הרצל, זאת אומרת כ1,000 מצבות, ואנחנו רואים איך המיזם הזה הוא בעצם ממש נגע אל המקום שבו בעצם אנחנו מחברים בין הזיכרון הקיים לבין הטכנולוגיה העכשווית שהיא מדברת אל צעירים. כן, והמיזם הזה גם צפוי להתרחב לקראת השנה הבאה. דוד, כשנכנסים לנו לפייסבוק, אי אפשר להישאר אדישים לסטטוסים שמעלים אנשים על יקיריהם שנפלו. זו בעצם הפכה להיות במה מרכזית להנצחה. בהחלט. אנחנו מוצאים, ואני רואה שדף הפייסבוק שרק אנחנו העלינו כבר משך אליו הרבה מאוד לייקים והרבה מאוד סטטוס שאנשים כתבו על יקיריהם. אנחנו מוצאים שאנשים מחפשים את הדרך להנציח, להביא את הדבר אולי מארון הספרים, ממדף הספרים ומארכיון הסרטים, אל האדם, בכל מקום שבו הוא נמצא. האפליקציה הזאת גם מאפשרת לאדם שנמצא בארץ ובעולם להקליט שם של חלל ולקרוא את סיפורו. ובעצם לקחנו סיפורים, אני אספר רק סיפור קטן. הבוקר בשעה 7:30 בבוקר אני בהר הרצל עומד כדי לפרוס את הפרסום של האפליקציה הזאת, שנועדה כמובן ללא מטרת רווח. ניגש אליי מישהו ואומר, דוד של אבא שלי קבור כאן ממלחמת סיני, אדם בשם יהושע כהן, ובזכות האפליקציה שלך ניגשתי אליו, הגעתי אל הקבר וקראתי את סיפורו. כן, זה באמת הופך את כל עניין ההנצחה להרבה יותר אישי. במה זה שונה ממה שהכרנו עד עכשיו בעצם? האם זה עונה על איזשהו צורך אחר גם בהתמודדות של המשפחות השכולות, אודי? אנחנו מבחינתנו מוצאים שמשפחות שכולות, ואני רואה את זה בתגובות, ראשית, מיזם של הנצחה בגלעד, במבנה או בכל פעילות או בהפקת סרט, זהו מיזם יקר מאוד. כאן אנחנו מייצרים איזושהי הנגשה של ההנצחה, הופכים אותה לחינמית, הופכים אותה לנגישה לכל אדם, היא מתורגמת בקלות לשפות אחרות, ובעצם אנחנו מאפשרים למשפחה לתת קול לחלל, לתת קול לזיכרון שלה, לתת חיים וכוח. בעצם אנחנו שואבים כוח מהסיפור, ואני חושב שאנחנו גם נותנים חיבוק חם למשפחות, שזה המעשה, אני חושב, הכי גדול שאנחנו יכולים לעשות ביום הזיכרון הלאומי הזה. תודה רבה לשניכם, פרופסור שמשון רובין, ראש המרכז הבינלאומי לחקר אובדן ושכול, והרב דוד אנסבכר, תודה שהצטרפתם אלינו היום.